שלום לכם, היום נדבר על השקרים של חמאס וכל הקשור לרצח ששת החטופים הישראלים בשבי. ארגון חמאס ממשיך להפיץ שקרים על הנסיבות שבגללם נרצחו ששת החטופים הישראלים על ידי מחבלי החמאס במנהרה באזור רפיח. בתחילה טען חמאס כי ששת החטופים נהרגו בהפצצה מהאוויר של חיל האוויר הישראלי. שעות אחר מכן הוא החליף גרסה וטען כי הם נורו למוות בידי חיילי צה"ל. חבר הלשכה המדינית של החמאס איזה תרשק האשים אתמול את ישראל ואמר מי שאחראים למותם של החטופים המוחזקים בידי ההתנגדות הם הכיבוש שמתעקש להמשיך במלחמת ההשמדה ומתחמק מהגעה להסכם הפסקת אש. הממשל האמריקני בגלל התמיכה והשותפות שלו בתוקפנות הזאת, החטופים שגופותיהם נמצאו ברצועת עזה נהרגו בתקיפות ציוניות, ככה הוא טען. צריך לזכור כי אבו עובייד הדובר הזרוע הצבאית של החמאס הודיע בתחילת המלחמה כבר אז ב-9 באוקטובר שחמאס יוציא להורג אזרח ישראלי שנלקח בשבי על כל מעשה טבח שישראל מבצעת ברצועת עזה. לאחר הביקורת שהושמעה בעולם על ההודעה הזאת, הוא הסיר את הסרטון הזה מאתר של חמאס. גורמים בחמאס מסרו אמש לעיתון השארק אל אוסאד כי אין שום החלטה בתוך חמאס או מגמה להרוג את החטופים הישראלים, וכי ההודעה בזמנו של אבו עובייד ניתנה באופן בלתי רשמי. ועל פי הדיווח הזה חמאס הודיע לכל המתווכות ולכל המדינות ולכל הארגונים שהיו בקשר עם הנהגת הארגון כי לא ניתנו שום הנחיות או שום הוראות להרוג את החטופים. לדברי הגורמים בחמאס עד לפני כמה ימים בלבד לא היו שום הוראות חדשות של חמאס בעניין הזה, וכי ההוראה שהיא בתוקף היא לשמור על חיי החטופים, מכיוון שחטוף חי יביא מחיר יותר יקר, יותר גבוה במסע ומתן מאשר חטוף מת. אולם בעולם הערבי מטילים ספק בגרסה הזאת. ב-12 באוגוסט הודיע אבו עובייד הדובר הזרוע הצבאית של החמאס כי שני פעילים של חמאס אחראים על השמירה על החטופים הישראלים פתחו באש, ירו לעבר אחד החטופים הישראלים והרגו אותו ופצעו עוד שתי חטופות ישראליות באורח קשה. זאת הייתה הודעה רשמית. גורמים בחמאס טענו כי הם פעלו בניגוד להוראות מתוך רצון לנקום, לאחר שאחד מהשומרים האלה קיבל מידע על מות שני ילדיו באחד ממעשי הטבח של ישראל ברצועת עזה. על פי הדיווח בשארק אל אוסאד בעקבות האירוע הזה הורחקו שני הפעילים, שני השומרים האלה, והם לא עוסקים יותר בשמירה על החטופים הישראלים. וחמאס מכחיש נמרצות כל שינוי בהוראות לגבי השמירה על החטופים הישראלים. גורם בחמאס אמר לעיתון השארק אל אוסאד כי ייתכן שששת החטופים נהרגו מאש כוחות צהל אחר שהם הגיעו למנהרה שבה שהו החטופים, או שכמה מפעילי חמאס ששמרו על החטופים נאלצו להרוג אותם כדי למנוע הישג מצהל שהוא הצליח לשחרר חטופים כשהם בחיים. לטענת חמאס מתבצעת חקירה בנושא מול פעילי החמאס ששמרו על ששת החטופים כדי לברר בדיוק מה קרה שם ומהם הנסיבות של מותם. גורמים בקרב הפלגים הפלסטינים ברצועה מסרו כי המגמה היא למנוע מכוחות צהל בכל מחיר להחזיר חטופים ישראלים כשהם בחיים כדי למנוע הישג כלשהו מישראל. לדבריהם ששת החטופים היו אמורים להשתחרר במסגרת העסקה ומותם הוא רק הפסד לחמאס שישפיע גם על המשך המסע ומתן עם ישראל. לעומת זאת גורמים ברצועת עזה טוענים כי יחיא סינואר הוא שנתן את האור הירוק לרצוח את ששת החטופים, וכי מטרת רצח החטופים הייתה לזעזע את החברה הישראלית ולהגביר את הלחץ על ממשלת ישראל לקבל את דרישות חמאס במסע ומתן בכל מה שקשור לעסקה והפסקת האש. לטענתם יחיא סינואר סבור שיש בידיו מספיק חטופים ישראלים להמשך המסע ומתן עם ישראל, ולא סביר שהשומרים על ששת החטופים שבהם היה גם אזרח אמריקני יפעלו על עצמם, על דעת עצמם בנושא כה רגיש מבלי לקבל הוראה ישירה מלמעלה בנושא החטופים. אני מודה לכם על השתפות הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.